בשיחה הקרובה אנחנו הולכים לעבור על כל צד הלקוח במערכת ולראות את זה מהצד שלו, להבין מה הוא יכול לעשות בצד שלו ואיזה נתונים הוא רואה ולמה הוא נחשף. קודם כל אנחנו יכולים לראות שלכל לקוח יש דשבורד. ישר כשהוא נכנס למערכת הוא רואה את הדשבורד בתצורה הפשוטה שלו. כמו שאתם רואים זה מסומן על פשוט. יש פה שווי נקי, ממוצע הצמיחה של השווי הנקי, יתרת החיסכון החודשי הממוצעת ב-12 החודשים האחרונים וההוצאות החודשיות הממוצעות ב-12 החודשים האחרונים. יש לו גם גרף של מגמת השווי הנקי, הוא רואה בכל חודש על איזה שווי נקי הוא בעצם עמד, ולמטה יש לו מד התקדמות עם היעדים שהגדרנו לו במהלך התהליך וקצב ההתקדמות כמה כבר הושלם. לצורך העניין אנחנו יכולים לראות שיש פה 34% מהיעד הראשון ו0% מהיעד השני. אם זה יעד מספרי אז הוא יכול לפתוח ולראות פירוט קצר כמו שאנחנו רואים כאן, ואם זה יעד הישגי אז אנחנו יכולים לראות את כל אבני הדרך. הוא יכול כמובן בצד שלו לסמן מה הוא השיג, ובהתאם זה יתעדכן גם כאן וגם בצד היועץ שלכם. אתם תראו שפתאום ההתקדמות שלו עלתה ל-25%. בנוסף יש כאן סיכומי פגישות, אנחנו יכולים לראות את כל הפגישות שבוצעו, והוא יכול לפתוח ולחזור לפגישה, לקרוא מה היה בה, וכמובן הוא יכול לראות גם את הקבצים שצרפנו לסיכום הפגישה ולסמן האם הוא ביצע את המשימות שעלו בפגישה כמו שאתם רואים כאן. רוב הלקוחות אוהבים את זה בצורה פשוטה, אבל אם יש לקוח שרוצה להרחיב או שאתם רוצים לראות את הדשבורד שלו בצורה הרבה יותר רחבה, עולים למעלה, לוחצים על זה ועוברים לדשבורד מתקדם. בשורה הראשונה למעלה אנחנו יכולים לראות כל מיני נתונים דינמיים שאצל כל לקוח מוצגים בצורה שונה בהתאם לנתונים שלו. יש פה לדוגמה תחזית לשווי נקי בעוד 5 שנים, כמה זה חיסכון מתוך ההכנסה שלו, במקרה פה 3.7, וכמה הוצאות קבועות מתוך ההכנסה. אנחנו יכולים לראות עבור השווי הנקי יותר נתונים, אנחנו יכולים לראות עבור מצב התזרים יותר נתונים, ובכל אחד מהחלונות האלה אנחנו יכולים גם לסמן איזה נתונים אנחנו רוצים לראות. לדוגמה בשווי הנקי מהחודש האחרון, שם אנחנו נראה שזה 2.25% שלילי, זאת אומרת הייתה ירידה בחודש האחרון בשווי הנקי, וגם בתזרים אנחנו יכולים לראות את זה מתחילת השנה, וכמובן שיש עוד לא מעט דוגמאות. בכל אופן כאן אין נתונים יותר מדי, יש רק מיוני האחרון, ולכן זה מה שהוא מציג. אם אנחנו יורדים למטה אנחנו יכולים לראות שני דברים נוספים. קודם כל נכסים והתחייבויות, אנחנו יכולים לראות פירוט קצת יותר רחב של חלוקת הנכסים, של חלוקת ההתחייבויות, כל אחד בגרף עוגן נפרד, ויש כאן שני גרפים שמראים בעצם את היחס בין ההתחייבויות לנכסים. בנוסף כמובן מד התקדמות וסיכומי פגישות בדיוק כמו בדשבורד הפשוט. עד כאן זה תצוגה של הכל ממש מלמעלה. אנחנו יכולים אבל לעבור פנימה. לצורך העניין ברגע שנלחץ על נכסים והתחייבויות יהיה לנו פירוט של הנכסים וההתחייבויות, וכמובן שכאן גם הלקוח יכול להוסיף נתונים ולערוך דברים. הוא יכול להוסיף נכס או התחייבות חדשה. אתם יכולים לראות את כפתור האוסף, לוחצים עליו, מקלידים את שם הנכס, מה השווי של הנכס, בין אם זה נכס או התחייבות. כמובן עוד רגע נראה שאפשר גם לסמן את זה ממש כאן, נכס או התחייבות, ותאריך העדכון האחרון של השווי. אנחנו מסמנים לצורך הדוגמה את היום ועושים אוסף, וכאן נוסף. ברשימת הנכסים והתחייבויות אנחנו יכולים לראות את כל מה שיש לנו, כמה אחוז כל אחד מהם תופס מתוך סך הנכסים או סך ההתחייבויות, תלוי לאיזה קבוצה הוא שייך. כמובן שיש אפשרות גם לערוך אחרי שהוספנו בלחיצה על העט. מעבר לנכסים והתחייבויות, ללקוח יש אפשרות גם לנהל את תזרים המזומנים שלו במערכת. אנחנו לוחצים על תזרים מזומנים, כאן יש את התקציב שהוא כמובן יכול לבנות עבור עצמו, אבל גם אתם יכולים לבנות לו, ותחזרו להדרכות הבאות אם לא ראיתם איך בונים וממפים תזרים עבור הלקוח ובעצם מזינים לו את זה כאן בלחיצת כפתור. אבל נניח שזה תקציב שאנחנו כבר בנינו עבורו, הוא יכול ללחוץ על הוצאה קבועה ולראות פירוט של ההוצאות הקבועות. במידה מבחינתו משהו צריך שינוי, הוא יכול כמובן לערוך כל דבר, ללחוץ על העט, לשנות סכום, להוסיף הערה, מה שהוא רוצה. לצורך העניין כאן נוסיף איזושהי הערה. לאחר שנוספה הערה אפשר לראות אותה כאשר עומדים עם העכבר על סימן הקריאה שנוסף לשורה. בואו נעבור לדברים נוספים שהלקוח יכול לערוך בתקציב. לצורך הדוגמה, ברגע שאנחנו יוצאים מהחלון הזה, אנחנו יכולים לשנות את שמות הקטגוריות. אנחנו לוחצים על שינוי קטגוריות ובעצם עושים שינוי במסך הבא. אם אנחנו רוצים לדוגמה להוסיף עוד מקור הכנסה כלשהו וגם לתת לו שם, אז נצא רגע משינוי הקטגוריות, נלך לטבלת ההכנסות, נלחץ על הפלוס, פה בעצם נוסף מקור שלישי של הכנסות. אנחנו יכולים להזין שם סכום, נגיע לזה עוד רגע, אבל קודם כל נשנה את השם שלו ממקור 3, נניח נקרא לו הכנסה מסחירות, או כדי שזה יהיה יותר קצר ויראה טוב בפלטפורמה, שכירות. עכשיו אנחנו יכולים לתת סכום לשכירות, נניח שאנחנו מכניסים מזה 2,500 שקלים בחודש, ולאחר שהזנו את הסכום, נלחץ על הכפתור שפתאום מופיע עדכן תקציב. הכפתור הזה מופיע כל פעם שעשינו שינוי שעוד לא נשמע במערכת. כמובן שבכפתור המינוס אנחנו יכולים להסיר את מקור ההכנסה הזה לצורך הדוגמה. נעבור רגע לבדוק את המעקב החודשי. כאן אתם רואים בעצם את החודשים שכבר בוצע עבורה המעקב, אבל נניח שעכשיו אנחנו בחודש נובמבר 2025 ונרצה להוסיף בעצם למעקב החודשי חודש נוסף. נלחץ על הפלוס, נזין את החודש שאנחנו רוצים להוסיף, נלחץ אוסף, ואתם תראו ברשימת מעקב החודשי שהנה חודש נובמבר נוסף. ברגע שאנחנו לוחצים על החץ הירוק נפתח לנו ההכנסות בפועל שאנחנו יכולים להגדיר. לצורך העניין טל הרוויחה בפועל בחודש
הנוכחי 16,500 שקל, ואמיר הכניס 11,000 שקל בדיוק כמו שציפינו, נלחץ עדכן הכנסות, וההכנסות יתעדכנו, כמו אתם רואים שהיתרה החודשית יתעדכנה. אבל זה כמובן כי עוד לא התקנו הוצאות, שימו לב שההוצאות הקבועות מוזנות אוטומטית, בגלל שההנחה היא שהן קבועות והן לא אמורות להשתנות יותר מדי, זה לא מזין את זה ישר בחישוב של היתרה החודשית כמו שאתם רואים, זה רק אחרי שנלחץ עדכן. ברגע שרוצים להוסיף הוצאה לסעיף מסוים, לוחצים על החץ, יש פה אפשרות להזין את ההוצאה, לצורך הדוגמה רמי לוי, כי זו הוצאה של סופר, מזינים את הסכום, ולאחר שהזנו את הסכום אנחנו לוחצים על כפתור הפלוס. כפתור הפלוס נוסף, הכל מתעדכן, כל הנתונים במערכת, ואנחנו יכולים לראות את הדברים האלה, אם אנחנו רוצים, בפירוט ההוצאות שיש למעלה, ליד הכותרת. ההוצאות בפועל מול התקציב, אנחנו יכולים לראות פירוט הוצאות. ברגע שנלחץ עליו, נראה את פירוט ההוצאות של אותו החודש. כמובן שניתן גם לערוך את זה, אנחנו יכולים ללחוץ, לערוך את הסכום ולעדכן את הנתונים. בואו נסגור את זה ונעבור הלאה לתצוגה הגרפית שיש לנו כאן בתזרים המזומנים. אנחנו יכולים לראות סיכום של מעקב חודשי, גרף עמודות של הכנסות, הוצאות, יתרה חודשית. גרף נוסף שאנחנו יכולים להציג כאן, זה גרף עוגה שמראה את כל החלוקה בתוך התקציב שבנינו, כמה אחוזים לכל סעיף. גרף נוסף זה מגמת היתרה החודשית, אנחנו יכולים לראות בכל חודש כמה יתרה חודשית הייתה לנו באותו החודש, והגרף האחרון מראה את המגמה של הממוצע, זאת אומרת כל חודש מתעדכן ביחד עם החודשים שהיו, ואנחנו רואים ממוצע של כל החודש הנוכחי פלוס החודשים הקודמים לראות איזושהי מגמה. עכשיו אני רוצה לעבור לדבר האחרון שיש בצד של הלקוח, וזה העלאת מסמכים. פה הוא בעצם רואה את המסמכים שאתם ביקשתם ממנו, כשהוספתם את היוזר שלו. במקרה הזה הלקוח התבקש להביא פירוט כרטיסי אשראי, תנועות רבשה ותעודת זהות בנקאית. ברגע שהוא לוחץ ובוחר את חברת האשראי, נפתח לו גם אפשרות ללינק ישיר לאתר של חברת האשראי, וגם סרטון הסבר איך מנפיקים את פירוט כרטיסי אשראי, כדי שיהיה לו הכי קל ונוח בעולם. לצורך הדוגמה תנועות רבשה בבנק מזרחי טפחות, הוא לוחץ ומעלה את הקובץ מהמחשב, אחרי שהוסבר לו בסרטון איך להוריד אותו, הוא לוחץ על שמור, והקובץ הזה עכשיו נשמר ברשימת המסמכים שלו שהוא רואה כאן למטה. הוא יכול גם להוריד את המסמך כמובן במידה והוא ירצה אחר כך. הדבר הזה מופיע גם בצד של היועץ. יש פה אפשרות להוסיף הערה, גם ההערה הזאת תועבר ליועץ במידה וזה רלוונטי. לצורך העניין אפשר לכתוב כאן הערה קטנה וללחוץ על שמור. היועץ יראה גם את המסמך וגם את ההערה ביחד בתיק הלקוח של אותו הלקוח. את הכרטיסיות עם ההדרכות אחרי שהוא העלה הוא לא צריך להשאיר פתוח, כמובן אפשר לעלות חזרה למעלה ולסגור את זה בשביל שהתצוגה בטאב של העלאת המסמכים תהיה הרבה יותר נוחה כשאנחנו כבר לא צריכים להעלות מסמכים נוספים. ועד כאן ההדרכה על צד הלקוח במערכת מונג'.